שלום שלום, ברוכים הבאים לרגע של חינוך. הקטעים הבאים, סרטונים הבאים, הם מצולמים מן הבית, בין הזמנים, הישיבה לא נמצאת. ואת הסדרה הקרובה אני רוצה להקדיש לאינטרנט. האינטרנט תופס מקום גדול מאוד בחיי הילדים שלנו היום. בתי ספר סגורים, איננו יודעים עדיין מתי ייפתחו בתי הספר. לכן אני רוצה להקדיש את הסדרה הקרובה לאינטרנט. צריך להזכיר שכבר עסקנו בפגעי האינטרנט ובנגעי האינטרנט, בעיקר החשיפה לפורנוגרפיה באינטרנט. הקדשנו לזה סדרה קצרה, מי שרוצה לחזור אליה, מסרטון 160 עד סרטון 166. וכאן אני רוצה לחזור ליסודות. היחס שלנו כלפי היצירה החדשה הנקראת אינטרנט. זו בהחלט מהפכה בסדר גודל עולמי. זה לא סתם איזו המצאה קטנה. זו המצאה בסדר גודל של המצאת הדפוס, מבחינת שינויים שהאינטרנט גרם באורח חיים האנושי. אתם תוכלו לצפות בסרטון הזה בזכות האינטרנט והטכנולוגיות הנלוות אליו. אנחנו מודעים לכל הקלקולים של האינטרנט, אנחנו מודעים לנזקים שהוא גורם, אבל לחשוב שהאינטרנט זו תקלה בתולדות האנושות, או כפי שאחדים קוראים לו רעל, עצם האינטרנט הוא רעל, נדמה לי שיש בכך טעות ושיבוש. אנחנו תלמידים של הרב קוק מאמינים שההיסטוריה מנוהלת על ידי ריבונו של עולם, ובכלל ההיסטוריה, גם ההיסטוריה של הטכנולוגיה, גם תולדות הטכנולוגיה, תולדות המדע, הם מושגחים על ידי הבורא. והמצאה בסדר גודל כזה, ודאי וודאי שזה לא מקרי, ודאי וודאי שזה לא תקלה במהלך ההיסטוריה, אלא זו חידוש שנועד לקדם את העולם. אבל ככל חידוש שנועד לתקן את העולם, אפשר לנצל אותו לתיקון, אפשר לנצל אותו לקלקול. את האנרגיה האטומית אפשר לרתום לבניית העולם, ואת האנרגיה האטומית אפשר לרתום להרס העולם, לפירוק העולם. לכן אנחנו מאמינים שכנראה שהופעת האינטרנט בעולם באה להוסיף לנו איזה ממד לקדם דברים. ודאי שבימים אלו אנחנו מרגישים עד כמה הוא תורם. אנשים יושבים בביתם, שומעים אינסוף שיעורי תורה, אינסוף ימי עיון באמצעות האינטרנט, צופים, רואים. מאידך, אנחנו גם מודעים לסכנות של האינטרנט, עד כדי כך שיש אומרים שהאתגר הרוחני הכי גדול בדור שלנו זה האינטרנט. אז על כך נדבר בסדרה הקרובה. ברצון שתשרה בך ותתנו חינוכית. שלום.